אחת הסצנות שאני הכי אוהב היא הנשיקה הראשונה שלי ושל קירקי, שבמקרה היא גם הנשיקה הראשונה שלי ושל גילי במציאות, וזה היה נורא מגניב, כי זה נתן גוון אמיתי לסצנה שהיה מאוד כיף לחקור ולחוות שם בפעם הראשונה, במקרה גם במקום פוטוגני ויפהפה אל מול אגם, שבפועל היה מגעיל ומזעזע, המים נוראים. מים בסדר? מעולים. אוקיי. אבל זה היה נורא מגניב, אני זוכר שאני וגילי ישבנו וקראנו את התסריט ביחד ועשינו לראות מתי זה יוצא, וזה באמת היה הנשיקה הראשונה של הדמות והנשיקה הראשונה במציאות, זה היה נורא כיף.